בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. ויאר אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. השאלה האם ליישב או לא ליישב את הסתירה בין גיל העולם לאמור בתורה תלויה בנקודת המבט ובהשקפתו של האדם. האתאיסט הסבור בלאו הכי שהיקום נוצר מאליו לא צריך ליישב את הסתירה, כי הוא יוצא מתוך הנחה בלתי מוכחת שהיקום נברא מעצמו, וכל התהליכים שבו התרחשו מעצמם. הדתי מאמין שהיקום נברא בידי בורא והתגבש לצורתו ברצונו של הבורא. גם הוא לא צריך ליישב את הסתירה, כי הוא פשוט לא מקבל את הנחת היסוד הבלתי מוכחת שהיקום נברא מעצמו וכל התהליכים שבו התרחשו מעצמם. מפרש הרמב"ן רבי משה בן נחמן הקדוש זכותו יגן עלינו, מעשה בראשית סוד עמוק אינו מובן מן המקראות, לא יוודע על בוריו אלא מפי הקבלה עד משה רבנו מפי הגבורה, ויודעיו חייבים להסתיר אותו. לכן פירש רש"י הקדוש שאין להתחלת התורה צורך בבראשית ברא, והסיפור במה ביצירת האדם וחווה וחטאם ועונשם וסיפור גן עדן וגירוש אדם ממנו, כי כל זה לא יובן בינה שלמה מן הכתובים. וכל שכן דור המבול והפלגה שאין הצורך בהם, ויספיק לאנשי התורה בלעדי הכתובים האלה, ויאמינו בכלל בנזכר להם בעשרת הדיברות. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. כלומר, גם הרמב"ן הקדוש שחי לפני 800 שנה אומר שלבן אדם המאמין לא היה צריך את כל העניין הזה של בראשית, של בריאת העולם, כי הוא מאמין שכבר העולם קיים 6,000 שנה ויש לו בורא. אבל האתאיסט, גם אם כתוב בתורה הוא לא מאמין, אז בכל מקרה זה לא משנה. לכן הבן אדם המאמין הוא מאמין אכן שהעולם נברא בששת ימי בראשית, והאתאיסט לא מאמין. אבל בכל זאת ישנן כמה גישות עיקריות ליישב את הסתירה המדעית לכאורה בין גיל העולם לאמור בתורה. הגישה הראשונה טוענת, ולה תימוכין מדברי התורה עצמה וגם חכמיה הקדומים, שזה חז"ל זיכרונם לברכה, שהבורא ברא את הבריאה מיד כפי שהיא, עתיקה כפי שברא הבורא את האדם הראשון, מיד כבן 20 שנה, ולא חיכה שיוולד ויגדל. כלומר, אדם הראשון היה בן יום, אבל הוא היה נראה כבן 20 שנה. כך גם נראה העולם. בורא עולם ברא אותו תוך 6 ימים,
אבל הוא היה נראה כאילו הוא קיים מיליוני שנים. וזה בגלל שבורא עולם השתבח שמו לעד שהוא צופה לכל הדורות, הוא לא צריך לחכות שהעולם יתפתח לבד. הוא כבר יודע איך העולם ייראה לאחר מיליוני שנים, והביא את העולם בשישה ימים למצב שהוא נראה כבר קיים מיליוני שנים. כלומר, איך שהבורא התברך ברא את העולם, הוא כבר היה נראה במצב שלם מכל הבחינות, וכאילו הוא נמצא כאן כבר מיליוני שנים, ולא למצב התחלתי שצריך להתפתח. שהרי מששת ימי בראשית ועד היום ועד ימות משיח גם לא יהיה חדש תחת השמש, כלומר לא יהיה שום חידוש בעולם. איך שהעולם נברא כך הוא מתקיים, וזה הכל בגזירת הבורא התברך. שבבוקר זורחת השמש, בלילה הירח, הכוכבים, ככה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. חוק נתן ולא יעבור. ולפי הבנת רבותינו, השם יתברך ברא את העולם עתיק, הוא ברא את הגלקציות מיד במצב של התרחבות. אין בכך חלילה התאיה בבריאה, פשוט מכיוון שהבורא מעצם היותו כל יכול, לא נאלץ לחכות שהבריאה תתפתח מעצמה, ויש לו את היכולת לברוא את הבריאה מיד כפי שהיא. הגישה השנייה, שלא כל כך מקובלת ביהדות, אך אינה מהווה כפירה חלילה ב-13 עיקרי אמונה, מפרשת את דברי חז"ל והתורה באופן שונה מהפשט, ומציעה את האפשרות שהבורא ברא את הבריאה בתוך תקופות של מיליוני שנים, כאשר תקופה כזו נקראת בשם יום. כמו שכתוב בתהילים, דוד המלך אומר, 1,000 שנים כיום אתמול. כלומר, בשביל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה שנקרא זמן. זמן זה רק דבר שלנו בעולם הגשמי. אצל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הוא ברא את הזמן. לכן אצל הקדוש ברוך הוא אין מצב שאפשר לקרוא לדבר בתקופה. כלומר, אפשר להגיד שעה, שעתיים, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא מעל הזמן, הוא ברא את הזמן. לכן, לפי שיטה זו, איננו מבינים את דברי התורה וחכמנו כפשוטם, אלא ודאי סוד עמוק הוא, וחכמנו לא דיברו כפשוטם. הגישה השלישית המציעה את פסילתן של הנחות העבודה שהמדע מסיק בעזרתן את גיל העולם והיקום. הטענה זו מציעה שבששת ימי בראשית צורת ההתאבות של היקום הייתה שונה, מהירה יותר, למשל, או שהמבול השפיע באופן ניכר על הממצאים. לפי שיטה זו, תהליכים שונים שעשה הבורא יתברך גרמו לעולם להיראות עתיק יותר. למשל, היה את המבול בכל העולם, היה את נדידת היבשות שגם המדע מסכים עם זה היום, דור הפלגה, הפיכת סדום ועמורה, מעמד הר סיני. כל הדברים האלה בעצם גרמו לעולם להיראות עתיק יותר. אנשי גישה זו מציגים ראיות מדעיות לשיטת תארוך שעובדו בהתאם לתהליכים טבעיים או אסונות, וגרמו בכך לחפצים או יישובים להיראות עתיקים בהרבה ממה שהם. לדוגמה, לאחר אסון הירושימה, כמו גם בצ'רנוביל, גרמה רדיואקטיביות המאירה
לאדמה והחפצים להיראות כבני מיליוני שנים, בשיטות התיארוך המקובלות. ומאידך מציגים קטסטרופות בתורה שיכלו לגרום לתהליכים דומים כמו המבול, כמו נדידת היבשות והפיכת סדום ועמורה, כל האסונות האלה להיראות גם כמו מצב של צצת אטום שירדה בירושימה. לכן היא גרמה גם לעולם לראות עתיק יותר, לראות מבולגן יותר. לשאלה מאין הופיע היקום, יש אנשים שואלים איך נהיה פתאום היקום. ובכן, האדם המאמין יענה, כמו שאמרנו, שהעולם נברא, כפי שכתוב בפרק הראשון של ספר בראשית. אולם במשך דורות נחשבה תשובה זו לבלתי אפשרית מבחינה מדעית, שכן היא סותרת את חוק שימור המסה והאנרגיה. חוק טבע זה, שנוסח באמצע המאה ה-19, קובע שאפשר להמיר חומר או אנרגיה מצורה אחת לצורה אחרת, אולם יש שאינו יכול להיווצר מאין. אי לכך, אימצו המדענים את ההנחה שהיקום הוא נצחי, וכך נפטרו מן הצורך להסביר את היווצרותו. הקביעה בספר בראשית כי העולם נברא בזמן מסוים בעבר, הייתה לסלע מחלוקת בין התורה והמדע לאורך שנים רבות. כלומר, אנשים אמרו, או תורה או מדע. אי אפשר גם זה וגם זה. אבל כיום השתנו פני הדברים. במהלך המאה ה-20 היינו עדים לפרץ חסר תקדים של גילויים מדעיים, בייחוד בתחום הקוסמולוגיה, שזה המדע העוסק בהיווצרותו והתפתחותו של היקום, ומפרש הרמב"ן הקדוש זכר צדיק לברכה, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הנבראים מאפיסה מוחלטת, ואין אצלנו בלשון הקודש בהוצאת היש מאין אלא לשון ברא, ואין כל הנעשה תחת השמש או למעלה הווה מן העין התחלה ראשונה, אבל הוציא מן האפס הגמור המוחלט יסוד דק מאוד, אין בו ממש, אבל הוא כוח ממציא, מוכן לקבל הצורה ולצאת מן הכוח אל הפועל. והוא החומר הראשון נקרא ליוונים היולי. ואחר היולי לא ברא הבורא יתברך שום דבר אחר. כלומר, מהחומר הזה התחיל להיווצר העולם. אבל יצר ועשה, כי ממנו המציא הכל והלביש הצורות ותיקן אותן. ודע, ממשיך הרמב"ן ואומר, כי השמיים וכל אשר בהם חומר אחד, והארץ וכל אשר בה חומר אחד, והקדוש ברוך הוא ברא אלו שניהם מאין, ושניהם לבדם נבראים, והכל נעשים מהם. תכף אנחנו בעזרת השם גם נראה הוכחות מהמדע על החומר הזה, שהגיעו המדענים על ידי בדיקות ומדידות שאכן היה כזה חומר. אבל ממשיך הרמב״ם ואומר, החומר הזה שקראו היולי נקרא בלשון הקודש תוהו, והמילה נגזרה מלשונם של חכמנו במסכת קידושין, בתוהה על הראשונות. מפני שאם בא אדם לגזור בו שם,
תוהה ונמלח לקוראו בשם אחר. כי לא לבש צורה שיתפס בה השם כלל, והצורה הנלבשת לחומר הזה נקראת בלשון הקודש בור. והמילה מורכבת, כלומר יש לה שתי מילים בתוך המילה אחת, כלומר בו הוא, כלומר החומר הזה הוא נמצא על אותו החומר, כלומר הוא מלביש את הצורה של אותו החומר או הלבוש. עד כאן דבריו הקדושים. אומר חתן פרס נובל, בשנות ה-50 נחשבה קוסמולוגיה לתחום אשר מדען המכבד את עצמו לא יעסוק בו, פשוט לא התקיימו תצפיות או מדידות שהיה בהן כדי לאפשר בניית מודל לתיאור ראשיתו של היקום. התפתחויות חשובות בקוסמולוגיה וכן גילוי ממצאים רבים במהלך העשורים האחרונים אפשרו לראשונה למדענים להבין את ההיסטוריה ואת ראשיתו של היקום. פרופסור פאוול דיראק, חתן פרס נובל מאוניברסיטת קיימברידג', כותב, אין ספק שהבריאה אכן הראה בזמן מסוים בעבר. פרופסור סטיפן הוקינג מאוניברסיטת קיימברידג' כותב, הבריאה נמצאת מחוץ לתחום חוקי הפיזיקה. היום אי אפשר לקיים דיון בעל ערך מדעי בקוסמולוגיה מבלי שבריאת היקום תתפוס בו מקום מרכזי. פרופסור בריין גרין מאוניברסיטת קולומביה כותב, התיאוריה המודרנית להיווצרות היקום קובעת שהעולם נוצר מפרץ, כתוצאה מפרץ אור עצום אשר היווה את הבסיס לכל החומר ביקום. וזה מה שאומר הרמב"ן הקדוש לפני 800 שנה. שהקדוש ברוך הוא ברא חומר אחד, והארץ וכל אשר בה חומר אחד, והקדוש ברוך הוא ברא אלו שניהם מאין, ושניהם לבדם נבראים, והכל נעשים מהם. כך מפרש הרמב"ן הקדוש לפני 800 שנה. איך הוא ידע הרמב"ן? מה שהיום המדע מגלה בעזרת מכונות ומכשירים וטלסקופים משוכללים ביותר. וכתוב במדרש מעם לועז, אור זה היה רב בדומה לבית קטן שהוא מלא בנרות גדולים, ואלו הנמצאים בו מסתכלים יפה בכל הצדדים. וכן אפשר היה לראות באור זה מסוף העולם ועד סופו, ולא רק דברים שניתנים למגע, אלא גם דברים דקים שאי אפשר לראותם, כי אור זה היה זך מאוד ומלא זוהר, בעל דעת בעיר שעל ידו ניתן היה להשיג הדעת לראות מה שנעשה בסוף העולם. אבל מה קרה לאור הזה? ממשיך ואומר, אבל מאחר שהבריות היו רעים כמו אנשי דור המבול ודור הפלגה ודורו של אנוש, לא היו זכאים להנות מאור זה, ולכן גנזו הקדוש ברוך הוא בשביל הצדיקים והשאיר לנו אור זה שהוא אחד משבעה מאור שבעת ימי בראשית. גילוי כדור האור הקדום על ידי פואזיאס
ווילסון לא זו בלבד שאישר את הבריאה, אלא גם תרם לפענוח תעלומה רבת שנים בפסוקי התורה. ביום הראשון של הבריאה כתוב, ויהי אור. אף על פי שלא היו באותו זמן לא שמש ולא כוכבים, לא בני אדם ולא כל מקור אחר. מהו אותו אור המוזכר בספר בראשית? המדענים בדורנו גילו כי אכן היה אור בראשית הזמן, ברגע היווצרותו של היקום, בדיוק כמו שכתוב בתורה. הופעתו של כדור האור הקדום בישרה את ראשיתו של היקום. לא מוזכרים שני מעשי בריאה נפרדים ביום הראשון של הבריאה, אלא בריאת האור היא בריאת היקום. כך כתוב במפורש בפסוקי התורה הקדושה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. מהו משך הזמן הנדרש להתרחשותם של כל האירועים הקוסמולוגיים הקשורים לבריאת העולם? כמה מיליוני שנים חלפו עד שהיקום הושלם והגיע למצבו הנוכחי? כן, זה שתי שאלות שאנחנו יכולים לשאול אותם. ובכן, התשובה המפתיעה היא שכל האירועים הקוסמולוגיים אשר התחוללו במהלך בריאת היקום לא נמשכו אלא מספר דקות בלבד. עובדה מדהימה זו מוצאת את ביטויה בכותרת הדרמטית שבחר חתן פרס נובל סטיבן ויינברג לספרו העוסק בקוסמולוגיה מודרנית, שלוש הדקות הראשונות. אפשר, אתם יכולים לקחת את הספר ולקרוא אותו. כיצד ייתכן הדבר? הרי מקובל לחשוב שהתרחשותם של אירועים קוסמולוגיים כאלה המטביעים חותמם על מבנה היקום נמשכת מיליונים של שנים. איך יכלו כל אותם אירועים להתרחש תוך מספר דקות בלבד? התשובה נעוצה בעובדה שברגעיו הראשונים של היקום שררה בו טמפרטורה לוהטת אשר גרמה לכל האירועים להתרחש במהירות עצומה, באותו אופן שבו מתקצר בהרבה משך הזמן של בישול מזון בסיר לחץ. בשל הטמפרטורה הגבוהה המתקיימת בו, כן אירועים קוסמולוגיים התרחשו באופן מהיר ביותר ביקום הלועט בראשיתו של הזמן. פרופסור גרין מסביר, היקום בראשיתו התפתח במהירות מדהימה, תוך חלקיקי שנייה הושלמו האירועים הקוסמיים אשר הטביעו את חותמם על היקום בשלוש דקות הראשונות ונוצרו גרעיני האטומים. במילים אחרות, המדענים גילו כי היווצרותם של גרעיני האטומים, אבני הבניין של היקום, הושלמה תוך שלוש דקות בלבד מרגע הבריאה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.